הגענו לירושלים, העתיקה והאהובה, שדוד המלך עשה אותה לעיר הבירה, ושלמה המלך בנה בה את בית המקדש, בית הבחירה. מבית המקדש נשאר רק הכותל המערבי, אליו באים יהודים מכל הארצות, להתפלל תפילות ולבקש בקשות. ירושלים היא המקום הכי קדוש לכל היהודים, והיא קדושה גם לנוצרים ולמוסלמים. גם בימינו, ירושלים היא עיר הבירה, והיא גם העיר הכי גדולה במדינה. בירושלים הבירה נמצאים הכנסת, בה קובעים את החוקים, הרבנות הראשית, בה יושבים רבנים חשובים, ובית המשפט העליון, בו שופטים את האנשים לפי החוקים.